בחיי הילד של ארנאי. יאללה מתחילים. אז כפי שראיתם לפי הפתיח המוזר הזה של ילד שרוכב על אופנוע והוא קטן ממש והוא אוהב ללכת במקום לנסוע על האופנוע. אז הוא הילד שלי, אני ארנאי. ומה שעה אתה יודע? 2 בבוקר. איך בבוקר? בצהריים. אתה צריך ללכת לאכול. אוקיי. בוא, כנס לאוטו. אבל אני על אופנוע. אתה עדיין צריך להיכנס לאוטו. אוקיי, אנחנו נחזור לכם שנבנה בית. קודם כל צריך לאכול בחנות. כנס לאוטו, אני לוקח אותך לקניון. כנס. אוקיי. יאללה, הולכים לקניון ואז אנחנו נקנה בית. אוקיי, אני אעצור את הסרטון ואחזור אליכם שיהיה לנו מלא. אוקיי, עכשיו אנחנו אוכלים את האוכל. הוא אוכל נודלס, אני אוכל סנדוויץ' כי נודלס זה לא בריא. ואנחנו נחזור אליכם שנסיים הכל. יאללה ביי. הוא רצה טלפון, אז בוא נקנה לו טלפון ואז נקנה בית. כנס לטלפון, כנס לאוטו. אל תדאג, אני על אופנוע. כנס לאוטו. אני יותר מהר ממך. כנס לאוטו. כנס לאוטו שאני לא קונה לך אייפון. כנס לאוטו. כנס כבר לאוטו. יופי. למה האוטו שלנו בצבע הזה? כי זה ברזיל. ואתה לא ברזילאי? אני כן, גם אתה ברזילאי. נכון. אוקיי. כאן הטלפון. בוא. יואו, יש פה חתול. מה אכפת לך מהחתול? אחי, אני רוצה אייפון 17 פרו מקס. אוקיי. איזה טלפון בא לך? לקחתי. לא בא לך עוד משהו? קח לפטופ. כן, אני אקח גם לפטופ. זהו? כן. או שבא לך גם מתן? יש פה מתנים. אוקיי, אני אקח מתן. אוקיי, קח את הכסף ונחזור אליכם שנקנה בית. אוקיי, זה הבית שלנו. מה אתה רוצה לעשות עכשיו? 9 בערב. רוצה אולי אימון לילה של כדורגל? יאללה, אנחנו נחזור לכם. שנגיע למגרש. צריך את זה. אוקיי, קח את הכדור. שנייה, אנחנו צריכים מים. למה? ואם נטמעים באימון? יש פה מים. יש פה מים סגור. במקרר, אתה לא שותה את המיצים. יאללה, תיבד בכדור הכי חזק שאתה יכול. שנייה. 3, 4. מה? שים אתה כדור. נשים אני כדור. לא יודע מה, אני שם כדור. אוקיי. תיבד בכדור הכי חזק שאתה יכול. שנייה. איזה בועט גרוע. בוא נראה אותך. אני בן 50, אז אני אנסה. באמת. בן כמה אתה? בן 10. בגילך הייתי בועט יותר חזק ממך פי 20. מה יש לך? זה לא היה אני. אוקיי, יאללה, תן לי להפגיע. יאללה, תפקיע מהחצי. איזה בעיטה. נחזור אליכם שנסיים את האימון. אוקיי, לבי, אנחנו צריכים לעשות כיוות תמיד. כן. אוקיי, עכשיו עושים סוף אימון. אני דורך לו הרגליים. הוא יש כיוות בטן, זה ייקח קצת זמן. אז נחזור אליכם שנגיע לבית. יאללה, ביי. אוקיי, בוא נלך עכשיו למיטה. בוא למיטה. פשוט מחר, אם אתם רואים בטיק טוק, יש לי משחק עם הנבחרת הבוגרת. זה החדר עבודה שלי. אבל אתה כל אחד ישן לבד. נו כן, אז תבחר חדר. אני מחפש. אין פה. חכה. אני שנייה, אל תבוא, אל תראה למטה.
נו, אתה בא? שנייה, אני הולך להכין לעצמי משהו. אתה לא ישן בגראז', כן? אתה לא ישן בגראז'. אוקיי. טוב, אתה יכול ללכת. תעלה למעלה. איפה אתה ישן? תעלה למעלה, אני אלך לישון. איפה? איתך, אני אלך לישון איתך. אז בוא. אבל תלך לחדר, אני אעשה משהו. אבל שלא תשחק לי פה ב2 בלילה, כן? טוב. טוב, ככה האקסבוק שלי למעלה. שאני הולך לישון פה. נו, איפה הוא? טוב, אני נראה לי לישון. רגע, אני צמא. אני ארד לשתות. מה זה רע? מה אתה עושה כאן? לקחתי שנייה ידיים. זה מחשיד מאוד. למה שטוב ככה ידיים על סדר היום? שנייה. טוב, הנה, אני אשתה טיפה חלב. לעזור לך לעלות למיטה? לא, עד שאתה לא עולה, אני לא עולה. סגור. רק שתדע, יש בסלון למטה שומר, ואם אני אגלה שאתה למטה, הלך עליך. אוקיי. טוב, אז אני אשן, ואני אחזור אליכם שאני יקום. אוקיי, אני צריך לקום לבית ספר. מה, איפה הוא? כאן הוא לא בסלון. טוב, לא משנה, יש לי שירותים. מה אני רואה כאן? קום. מה אתה עושה כאן? אמרת שאני לא אשן למטה. תמחוק את המיטה הזאת בבקשה וקום לבית ספר. ושים את הבגדים של הבית ספר. אוקיי, אני אשים. אני הולך לראות איזה אוטו לשים היום. רגע, נפתח לי את הבית. נראה לי היום אני אעשה. אנחנו נחזור אליכם שנמצא רכב ודברים מתאימים. אוקיי חברים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נוסעים לבית ספר. שב בבקשה מאחורה. תנסה. נו באמת. כנס. חד פעמי, כן? ושוב, לא לשחק כדורגל שלא מסכימים. יאללה. ביי. משהו לא יודע שאני הולך לצפות בו. הצלצול הגיע, תלמידים להיכנס לכיתות. אוקיי, אני אשים להיכנס לכיתות, להיכנס לכיתות. אוקיי, אוקיי, נצפה בו במהלך. אני נקה את הרגליים. אוקיי, מי מתנדב לדעת כמה זה 1 ועוד 1? אני. כמה זה? שנייה, אני חשוב על הלוח. אז קום ללוח בבקשה לרשום את התרגיל ולפתור אותו. מה? איך 1 ועוד 12? שנייה, זה לא נותן לי לשנות. עם מי הוא מדבר שמה? המורה, אני אענה לך אחרי זה. לא נכון, 1 ועוד 12. מי הבא בתור? איי. המורה אפשר ללכת לשירותים? כן, אבל חד פעמי, כי היה צלצול לא מזמן. אוקיי. מה שהיא לא יודעת, שאני יודע הכל. אוקיי. אני רעב, אני צריך מים.
תלמידים, גשו בבקשה לחדר המדעים, עושים נישואים. אוקיי, בוא נחפש את רגע, הוא בא לחדר המדעים, צריך להתחבות כאן. רק שהוא לא ראה אותי. איזה קול פה. מי מתנדב לעשות את השיקוי הבא? אדום פלוס אדום, ומה יותר? אתה, חמודי. אני? אתה, כן, אתה. שנייה, תני לי ללמוד את הצבעים. לא עכשיו, אדום ועוד אדום, מה יוצא? אדום ועוד אדום, כחול. לא נכון. סתם לא כתוב. לא טעית. אוקיי, סגור. נהניתי. מופעלת אזעקת האש, לברוח במהירות. אוקיי. כולם, אני שורק. לא משנה, זה היה שווא, לא באמת. זה לא נכון, תחזרו לכיתת המדעים. אבל איך, נגמר השיעור. עדיין, אנחנו רוצים לחזור טיפה לחומר ולשקם. אוקיי. אוקיי. עבר השיעור, עבר 20 דקות מהשיעור. אתם יכולים לצאת להפסקה. יאללה חבר'ה, בואו. והפעם אנחנו נרשה לכם לשחק כדורגל. אוקיי, בואו נראה חבר'ה. זה הכי מעניין. רק אני אחפש את המגרש. הנה הוא שמה. מה זה, הוא יצא מהבית ספר? חוזרו. אוקיי, נגמר לכם ההפסקה, לחזור לכיתות לאכול. טוב, יאללה, אני אלך. שיקוי אנרגיה. let's go. ללכת לכיתה רגילה, איפה שיש את בגדי הבית ספר. תוציאו קופסאות אוכל, תוציאו את הסנדוויצ'ים שלכם ואת הירקות שלכם. ומי שמביא משהו לא טעים, בתכלית האיסור להביא ממתקים לפי תקנון בית הספר. אז בואו נראה למי יביא ממתקים ומי לא. לבנה, את הבאת סנדוויץ', כל הכבוד. דן, אתה הבאת המבורגר, אסור. לינוי, את הבאת שטיחים, אסור. אמרון, הם חמצוצים. מי אמר את זה? אם אתה דיברת על ממתקים, אז בוא נבדוק אצלך. אצלך יש סוכריה על מקל. לך מיד לחדר המנהל, אנחנו נזמן את אבא שלך. עכשיו. אתה מתעלם ממני? מי אני? אז מי? המוח שלי. אתה זה המוח שלך, הבאת סוכריה על מקל וזה אסור בתכלית האישור. אבל זה לא אני. זה אתה, אני מי ראיתי. שהשין עליי עם הסושי הביא לי את זה. אבל אני ראיתי שהיה לך סוכריה על מקל בקופסה. תגיע לחדר המנהל בבקשה עכשיו. אבל למה לי? זה לא אני. הוא הביא לי את זה בשביל שלא תראי. אם לא, אני אתקשר לאבא שלך. אוקיי, אני אלך. סגור. אוקיי, מה זימנו אותי עכשיו? לבית ספר. נו, לכאן לחדר המנהל. מה עשית עכשיו? חבר שלי הביא לי סוכריה בשביל שאני לא נכון, אני אספר לך. המורה דנילה סיפרה לי שהוא אכל סוכריה על מקל בשיעור כי נגמרה הפסקת אוכל והוא מאשים את כל חבריו. זה נכון? לא. גם סוכריה וגם באמצע השיעור. מאיפה אני אביא סוכריה? אתה לא הבאת לי סוכריה בזמן האחרון. אין לך אקסבוקס. כן? אז אין על הבית ספר. בוא. לא, אתה לא לוקח אותי. אני שובר את כל הכיתה. כולם, לראות, כדור. רגע, יודע מה? זה החלום שלי שהייתי ילד. כדור! ואנחנו לא משלמים שקל. רגע, מה? לקח למורה כל כך הרבה זמן לכתוב את זה? כבר לא. בעטתי בך בטעות. יאללה, משבילים את בית הספר. רגע, יש לי רעיון. רוצה לראות איך אני מפחיד את כולם? אוקיי. כנס לאוטו זריז. אני הולך.
אוקיי, יאללה בוא ניסע. מה אתה חושב שאנחנו צריכים לעשות היום? יאללה בא. יאללה, אז מה אתה רוצה לאכול ארוחת ערב? אני חושב שזה הכל היום. רגע, שכחת משהו מאוד מאוד חשוב. כנס לאוטו. כנס. נראה לך לאוטו הזה? בוא לאוטו נורמלי. כנס לאוטו הזה. אוקיי. לאן תמיד רצית לבלות? רגע, לא משנה, זה היה בטעות. אל תתייחס לזה. איפה רצית לבלות? תמיד. בים? אתה בטוח? לא בצניחה חופשית? אתה בטוח? לא בקניון? לא במסעדה? לא. לא בסופר? לא, צניחה חופשית עכשיו. אז תעשה רק אתה. כן. עושה. אוקיי, אתה... בוא, גם אתה עושה. לא, אני אחכה לך למטה. לא, אתה בא. אם אתה לא בא, אני לא אוהב אותך. אני אזרוק עליך כדור אם אתה לא בא. אוקיי. איפה אתה? בוא. בוא. אוקיי, חבר'ה, אם אחרי הצניחה החופשית הזאת אתם לא עושים לי עושה בלייק, אני משתגע במקום. אוקיי, יאללה. יאללה, ביחד. 3, 4, ו... אוקיי, חבר'ה, אם נהנתם, לא נהנתם, איך שלא תגידו, זה התוכן הכי טוב ביוטיוב ישראל. רק שתדע עבדתי עליך. מקווה שנהנתם. אם לא עושה בלייק, תשימו, נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.